אנחנו מתחילים מקהל, עוברים לבינוני ובסוף קשה. אני מנגן משהו ואתם חוזרים. כולם מוכנים? לא שומעים אתכם? בואו שההורים גם בואו תעזרו להם קצת. לא לנגן, רק אני. ואחרון, כולם לוקח את הדרבוקה, שם אותה קצת מלפניו וחוזר לשבת ליד ההורים קצת אחורה. לא נורא, זה קורה. אני צריך את העזרה של אחד ההורים, רק שנייה. זה לחלוטין פורמלי, זה לא, אנחנו לא מנגדים. בואו תסדר את הדרבוקות בשורה. בשורה מזו. כל הילדים, אנחנו אמרנו שאתם יושבים. אוקיי, מי שקם עכשיו, מי שקם, לא יכול להשתתף איתנו במשחק, ילדים, שבו. ילדים חיזרו למקום, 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 חיזרו
אוקיי, ועכשיו אתה. כי חמקת קודם, עכשיו אתה בוא. לא, אני לא כל כך בקלות להוריד.